Hello, hello, guys.
thing.
Ah, puis bois la boire la tarte. Oui.
Moment. מי דיבר? תגיד. What? מישהו במשחק, אחי. אה? סתם, זה בנסון. הוא פה כאילו, הוא קרוב? בדיסקורד, בדיסקורד. הוא פה, אחי, יש פה מישהו, דניאל. הוא באמת... יש פה מישהו, דניאל! פרנדלי. מן, פרנדלי, פרנדלי. Let me kill him, let me kill him. פרנדלי, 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 אוו מי גוד. פרנדלי, פרנדלי. מן, פרנדלי, קאם, קאם, קאם. Let's be together, no, no, no. Yeah, yeah. Yeah, yeah, my friend. הוא הולך לזיין אותי. היי, הוא ניסה לבחר ב... Why you do this? הוא מת. אני תקוע. אביב, אני תקוע, אביב. אביב, אתה הוגע את זה. תשמע, אנחנו זוג בוטים, אין לי מה להגיד לך. למה, עשינו את זה בסדר. יש לי סטאצ'ו, סטאצ'ו, יש פה הילינגס... אין לי חיים, אחי. קח את זה, אביב, קח את זה. תביא. תשמע, חשבתי שמי שדיבר זה בדיוק במשחק. חייתי את זה. אבל לא יודע. איך אתה עדיין פה בשעות כאלה? זה בעשר, זה... נסגר. אני לא מצליח להרוג אותו, סתכל. אבי, יש לי קמפפייר. יש לי קמפפייר, אל תאכל איזה. תביא אז. אבי, תראה מה זה פיל. יו, אני לוקח איזה. זה פיל, זה פיל לי בו. אה, זה לא טוב. זה טוב לי, אבל... אתה לא צריך. לא, הסוורד הזאת לא טובה לי. אה, בור שלך שיט, מה זה? לא, לא, זה הדיפולט שלי, כן. אבל יש פה נעליים, אתה צריך, אחי? ה-12, כן. נעליים דיפולט. אתה לא שם את דורי זוואן? כך. אה, אנחנו משחקים דארק אנד דארקר, מה אתה משחק? דארק שיר, כן, נסיים. כך. אוי לו, מי מקנו? אחי, אני אביא את זה עליך, רק זה. יאללה, עוד מימיק, יאללה. לא טורצ' אם אתה רוצה טורצ' תביא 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 זוז אני זורק טורצ'ים בכל מקום רק לא בטראפים יש זרק כאילו זה מואר אבל לא באמת זה לא תודה מה הוא עזור. הלאה בו. בוא נהרוג אותם שני. זה היה מהתד מימין. יש פה במרכז וויץ' באחה אחי? אחי? וויץ' במרכז. לא, עזוב, עזוב אותם, אתה דפוק. תשמע, אביב, אני עושה את הוויץ' או כי... אתה לא עושה את הוויץ', אחי. אנחנו תמיד מתים בגללך. ברח, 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 אחי, ביי, ביי. לא ברח, לא עושים את... אז בנית עליי. עזוב אותך, נו. מה לעשות לוט למרכז, אחי, שהמצ'טים מפחידו. אחי, אנחנו נמות. אנחנו נובים. לא, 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 אני עושה סיבובים. מה הקשר, אנחנו נובים, אבל אחי. לא, אתה נוב.
לא רואה כלום. יש לי איזה לאג, אחי. הראש שלי עפו לטיזי. אה, איפה הבן זונה הזה? אוי, איפה, אוי, פשוט רוץ, רוץ, אחי. אין זמן. מה? יש לי לאגים, אחי, גם לך? מה יש לך? תנו לי לאג. ימינה, ימינה, ימינה פה למטה. ברב. מה, אנשים? כן, כן, ימינה למטה. תוריד את החמור הזה. אולי לך. עם איזה שתיים, שלוש פה, דפוק, זו זכור, זו זכור. הוא בא לעשות פה רעש, אחי. תעלה לצדדים. הוא מזיין אותי. עם הגרזנים. אחד מימין. אבי, בוא נלך מפה, באמא שלך, בוא אחורה. אין, מה? פשוט מחזיקים אותנו. אין לי הילים כבר. תפסיק, תפסיק. תלך למטה, תלך למטה, תפסיק להפיל. הם ידחפו אותנו אם אני אפסיק. אני מסתכל, אני מסתכל, הכל... אחי, בוא נעוף, הזון הוא סוגר. בוא מלמטה, בוא מלמטה. אבל הם פה סוגרים עלינו. נו, נו, תמשיך, רד למטה, רד למטה. מלמטה יש לי כיוון? אני לא יודע, לא נראה לי, אחי. לא, אין. סס אחורה פניהם. אנחנו מתים, אחי. לא... לא, לא, אנחנו מתים. איזה חנונים, מה שכן, החזיקו אותנו. רגע, רגע, עוד לא. הוא בחיים. מה זה, הם פה שלוש? אין, אחי, אני מה לעשות. תן צונה, אחי, מה זה? מי מפסיק ככה? לוזר, איך אתה לא הולך ישר אחורה? כן, אחי, זה בוטים. אין, לאן הלך, איך אתה קורא? לא, היה דייב, היה דייב עמוק, אבל לפחות משהו. אחי, מה, מה, מה? הם עסקו דרך... אה, יש כאלה שהלכו לאדום. יש להם לוט? לא, הם באו לשם... איזה בוטים, אחי, אני לא משם כך החזיקו אותנו, תשמע. זה מגיע. תשמע, לא, היינו במקום מסריח. טוב, בנסון, איפה אתה, בנסון? לא, תביא איידי. איך? קול פאי. ברבריאן, יופי, יופי, יאללה, יאללה, כנס, כנס. ברבריאן, טוב. אנחנו נכנסים דיפולט לוט, אין לנו סטים, אנחנו על אפס, עשינו בלגן היום. כן. יאללה, גו. גם הפזתי מסריחה, באמת, אני שונא אותה. כן, יש שם מלא טראפים, הגובלינים חרא מובים, מלא דברים מעופפים. כל מלכודת אתה זוכר איפה היא אחר כך, אתה אומר. תראה, זה לא... אתה אומר פה מתתי. הרבה מלכודות זה פשוט איידס. לא כיף. אוקיי, מה זה? למה, זה הכי קטע שאתה צריך לזהה, ראש מישהו מכיר טוב את המלכודות, אתה יכול לברוח לשם, אחי. פשוט לאנוס תמשלם, אתה מבין? פשוט לאנוס תמשלם. מה, אני אומר כאילו. יש לה שלעדנו, בוא, יש פה את הפירמידה. היא שם, בשביל הזה.
אפשר לדלג, אני לא מבין כאן בהם בכלל להראות. פה זה, פה זה. ופה אנשים כאן. לא מתה בשרמוד הזה? לא. לא, אני מתנגש בך. אני פה מדורה אולי, סן, לא? צריך, יאללה. חבל על האיש. אורי, גם לי, אין לי בחלילי. כן, כן. כן. צופים מדורה, פאק איט. אול מדורה, וואללה. בואו ל-210. אה, למטה. הנה, זה בכיוון הזה. ספרי המרובעת, נכון? בוא, זה גם טוב. אוי, פה יש מלא טראמפי. אה, לא, זה... כן, כן, פה יש מלא תכשיטים. אה, הם עשו להם... פה היו פה, אנס כאן. יש פה אנשים, יש פה אנשים, 100%, פה זה רוב. הנה, הנה, הם עושים פה. בק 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 וואי, יש לו לוט טוב. אין, כן. אנס את התחת. חוסים שלהם. אחי, תראה כמה הכנסתי חסים לברבריאן המזדיין הזה. אה, הוא לא מת? הוא מת, הוא מת. הברב, כן. תראה, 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 לוט יש להם, תראה, יש להם שם קובלד בולשיט. לא, סיכוי ככה להוריד אותם שלוש, שלגת שלוש בלוט כזה. המצב רע, אחי. מה, נבדוק אם יש משהו ב... בבואו? יש לי גולדן קי, אני יכול לזרוק אותו שם ב-400. מה זאת אומרת? אה, בטח, כן, זה אימור. אבי מת על זה, הוא שרף, הוא דאון 20K שם. מה פתאום? אני מורווח 20K שם אולי. איזה מורווח, תעשה רדי. אני מורווח עם 20K, מה אתה כזו? תעשה רדי, תעשה רדי. אני בלי פורשנים, אני 50 גולד. רגע, אולי יש לי כסף? לא, אין לי כסף. אחי, אנחנו נופלים רק על פולי גיר טימס. כסמק. כן, אה? לא איזה טיפ בוטים שעשה לו את כל המשחק. אז זהו, לא אכפת לי, שיעשה ל... שלא יהיו בוטים, אבל שלא יהיו פולי גיר. כן. גם אושה. סתם.
אנחנו פה. יש פה בטלקס כחול. פה באחד מהמובים. נייס. פה במוב, אחד מהמובים ברצפה. לא, בצד שני, בכיוון הדלת. אתה, בוא. הוא אמר לך את זה כדי שלא תהיה לך לעשות את הלוט, אתה מבין? הוא רואים לך את כל העלות. אה, זהו, נגמר פה הלוט. אה, יש לי מימיק כמובן. כן, אתה רוצה. שיעלך. אני אפתוח את הדברים האלה, נחס. כל יום. באמא שלי, אחי, רק אתה פותח אותם. משהו מיוחד. תראה, אתה גם לא רואה אותו. ברבריאן, גרזן, אם אתה רוצה. הלכתי לספרייה. רגע. זאת לא ספרייה פה, רגע, בואי. יש להם מסתובת. היו פה, היו פה, היו פה, היו. הנה, צד שני, צד שני, דורי, צד שני? יש בסאוט. כן, כן, אני רואה, אני רואה. עדיין לא יודע מה יש להם אלה שם. אחורה, תרדו. איפה אתה, דניאל? סתם טראפים. נלחמים פה. בדרך להגיע אליך. אתה יורה עליו? כן, כן. אה. נלך סלולות הזין הזה. אני פוגע לו בראש עדיין. תחבי, תחבי את האור. שמתי טראפ על הגופה פה, על הגופה שמתי הזאת, תסתכל על מה שאני מסתכל. יש פה טראפ על הגופה. בוא, בוא. דפוק, הוא היה לוט. יש פה קלריק לוט, לא רע. סט שלם. לא! איזה בוטם. הם יעלו על הטראפ. תפס אחרינו. מה הם יודעים? מה?
פה גם... וואי וואי, זה נצחק. מה, זה חלק מהטים כאילו? כן, כן. הוא ברילורד, יאללה בוא... לא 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 תראה, פגע גם בגב. באמת? כן. חץ בגב יש לך. פרנדלי, תתקעו את הדלת, תתקעו את הדלת! לא! לא, אני פה נפטר! יש לי סרטי כאן, רגע. מה אתה עושה? הם באים אליך! תראו, יורה אליך, אני מת! פליז, פליז, גוד, נו! לא! בדיוק סיימתי, ראיתם? אני מת! אני מת! אחי, ראית איך הם ניטרו לי את הטראפ? הם ניטרו לי את הטראפ ששמתי על הגופה שם. איזה זונות. הם שמעו אותך. כן. את הטיבות שם. כן, קשה. כי כולה פה פול לוט, אחי. ככה, ככל שזה יתקרב יותר ל-10 בבוקר, ככה לאנשים יהיה פחות לוט, כי הם כבר זורקים עכשיו הכל. זה כמה שרפנו היום. וואלה, שרפנו איזה 10 אלף, אני לא צוחק. והתבזבז במשחק אחד, אני לא מאמין. לא. וואי, איך זה רגיל, אחי, איזה רוג, זיין אותנו. רוג מטורף. תראה, תראה את הלוט שלו, אותו אני רוצה להרוג. אתה צריך אותו, האמת, יש לו אחלה לוט בשבילך. אה, נהיה לי שזה, לא, זה לא טוב. לא, זה חר הלוט. לא זה, לא זה, לא, לא, לברבניה. לברבניה? כאילו, זה היה אני סבבה, כאילו, בן אדם שאפשר להרוג. אתה מבין? ברבנל יש לו סטרנגס פנדל, אחי, זה... יש לו דאבל אקס מפחיד, אחי. קשה להרוג אותו. קשה להרוג את הכלב הקטן הזה כבר. כלב הקטן, פסיק. פלייטסט, ארלי אלפא, ארלי בטא, ארלי אקסס, כל אחד, את המשחק וזה, מה אתה? יאללה, אח שלי, מה? מה זה, הבאים האלה? אנחנו... וואי! הלכתי לוויץ'. אמרתי לך, אתה שאלת אם אתה אוהב אותך. מי זה? תודה. אתה יודע אתה אוהב אותך. אופי, הכל טוב? אה, הוא לא מפורק, רגע.
בוא תקדים. זה פגע בקד. וואלה, נכנס נדיר. לא, חרה. חשבתי שזה טור פיזיקה וזה... בר, בוא, קח את השריים. איזה... בוא, קח איזה אם אתה רוצה. מה אין לך פה, הפושן? לא בכניסה. יש פה אנשים. פה אנשים. בר, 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 קח את זה. לא, שלוש, אני אקח, אני אקח, אני אקח. קח את השני שם, אדון. הוא פוטר. אין, לא יודע מה להגיד לכם. די עם הפול גיר, די עם הפול גיר. אין סיכוי. אמרתי לכם, גושה שיש פה אנשים. אחי, תראה את האלברט, יש לו אלברט זהב, אביב. אחי, תראה את זה גלות. תראה את האלברט שלו. שלוש טור פיזיקה, שלוש פיזיקל פאוור וחמש אחוז פיזיקל דמג' בונוס. אין סיכוי. הולי שיט. תשמע עליהם, לא זה טורף. אני לא יודע מה להגיד לך. ואני אחזור לפייטר כאילו? כן. חייב שמישהו שקצת... שעדוף אותם טיפה, לא? שמע, אני שם איזה סקלטון ואני ארץ בלי איזה. בלי גיר. כדי שאני לפחות יהיה מהיר בן סונה. אם ככה אני אוכל וואן שוטים יהיה. כן, זיו, הם פירקו לנו את החיים. אנחנו בלי לוט בגלל זה, אחי, וכולם מצוידים, אחי, ראית איזה דבר היה... עד השיניים, אח שלי, יש לו... לא יודע, אחי, כל הסכולים זהב, אחי. כאלה. אלו, אלברט זהב עם שלוש אופציות של דמג'. יואו, תשמעו, הוא מוצא. היה לו שלוש טור פיזיקל, חמש פיזיקל בונוס. לא, נדמיין לך, אחי, שהיינו בוגעים אותם. עוד משהו, לא זוכר. לא, נדמיין לך, אחי. 65 דמג' ארבע סטטים שם, פיזיקל דמג' וזה, אחי, לא. עם הגודלות שהיה לנו, היינו מוחקים אותם שם. נתן לי שתי מכות וזה ילד בשתי מכות ואיזה פאקינג פייטר. עוד פעם, קבוצה עם הללו, תראה את הבן אדם. הללו לא כזה. לא כזה, איי איי איי, את האמת. נבן ירוק זה סבבה. מה יש לך? בוא, דניאל, שים את הדברים. אתה לא... עכשיו אני פייטר. איזה? שים את הדברים עליך. אני הולך להיות סופר מהר, קבל. יש לו שאני אחד מהסקלטונים. לא יראו בי, הם יהיו פרנדלי. מה? הוא אומר לך נשקים, יא דפוק, איזה פרנדלי. יואל, גואנק, תודה, יא פאקינג שיט. יא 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 יש מישהו שמקשיר שם באיזה שפה מוזרה. יא יא בר יא בר יוטוב יוזינג אור קאמרה מיקרופון
ويبكام ميكروفون ويبكام ميكروفون اذا انا اتركت ام اروغ يا اسلي بوستيلين על למה בדיוק? לא, יש פה אנשים, לא דברים מנטורים. לא, אתה... אה, באמת? כן. אה, נכון. שנים איתם. מה, לא ישנת? לא ישנת לישון? למה לא הלכת לישון? זאב. הגיע לו לרדם, איזה חרשני אתה. איזה חרשני, טוב, אני נכנס. יש מקום של החרשנים? יש מקום של... רק לבדוק כמה זמן אתם חורשים, שאין לי עין עליך. איך לגובלין, אחי, איפה שאנשים עושים טימה, שאתה בא להרוג מישהו, ואז פתאום... אה, כן, כן, אחי, שם טימה, פי שרמו אותו. זה כל מיני כאלה שמלוכלכים, אנשים מלוכלכים. אנשים אחרים שמעגו כאן, פול גירה איזה בור לאן אתם מחליטים? לאן הולכים? מימיק כמובן אחי עזבתי, לא רוצה לשחק כל היה מימיק איפה אנשים? אה, זה אתה ידפוק, הפרדה את אותה אחת לה, אני הולך פה יחף. וואי, הוא מזגן בתחת, אחי. הוא נעלם פה אה, הוא מימין איפה שהוא הנה הוא מקטיח לו אף עזוב אותם אתם מתקיפים כאילו? עם מי שאיף תנו את הנייר הזאת? זה 15 ארמור רייטינג על הלדר זה פיזיקל דמג' פה נסוע צריך כזה לדר קאפ סתם, לדר כזה יש פה מישהו למעלה איזה כלא, לא? אני
יבגני, הבן זונה. פגעתי לך? לא. יש לך פה מגן כחול. אטישן על מוב ספיד 20. למה לקטע את החרב? דניאל. צריך עוד הזרקטיקה. כן, צריך אותה. כן, שם אותה עצמי גם. יש מול. חייב חיים. חיים. איזה מדורה. אה, טראפ אחי, רמה ירוק, כך. איפה? קאטל, מה זה לקאטל? פייטר וקאטל. אביב, אביב, בואי נה, אביב, זה כן. מה? מה? לא, שמעתי שם צעדים. אין אתה מדבר, אחי. קח את זה, הסדה הזאת קאטל, אז זה טוב לך. הוא איש עליי? הוא לא פוגע כלום, הוא לא פוגע כלום. אוקיי, עכשיו הוא פוגע. וואי וואי. שמה שתיים. אני לא אוהב את זה בכלל. גם פה נראה לי. תוריד את החרא הזה. צריך לפרוץ אותם. כדאי לשים קצת טראפים, אה? לא, רוגע, רוגע, תחליף. לא, צריך להיכנס לזה. הנה הם מולנו גם, מולנו גם, מולנו גם. אני תחת הדלת. לא, יש פה שתי סקואדים נראה לי. אני רואה פה שם גם מישהו. איזה שתי סקואדים, דניאל, חכה. אל תבוא למטה, בוא אלינו, קופי. אתה סתם נשאר פה לבד. אבל אתם מחוץ לרינג, מה ההיגיון? אין היגיון, זה הכל שלא אבי. שם יש גם בן אדם. אחי, הוא ברח, זרקתי עליו. בוא בוא, צריך לסרק פה, בוא בוא קופי, בוא צריך לסרק. הוא עדיין חי, אה? עשיתי טראפ פה מימין, עשיתי טראפ, אז זה לא, אתה תהיה לו טראפ, אח שלי. תפסיק לזוז, אבי, הנה. תפסיק לזוז. אתה רץ. יואו, קאמן, יואו פאקינג פוסי. אני מפרש, הוא קינקין מי. פוטראפ מימין זה היה נכון. אוי, באמת. פותח פורטל, הוא פותח פורטל. אני בא, הרגו אותו! הוא מת! תעשה לו לוט, תעשה לו לוט, אני עזבתי עליי, תעשה לו. אתה לא רציני, אחי. תשמע, הוא דפוק. נו, היה עליו משהו? אה, שיט לוט. אין לך לעולם, בוא נחפור את האדום. מה פה את האדום? אנחנו בוטים. סבבה. מה, היה לו משהו? תביא את הנעליים האלה, מה? שיט. הן לא טובות. לא הבנתי איפה החבר שלו. פורטלים, שניים. אדום ו... בואו נצא, זהו, אפשר לצאת. יש שלוש פורטלים. יצאתי חמש קנדי ולוקפיק. מה אני? לעשות
וסטרנגת' 1 פלוס 3 עולה טריביוט ספנד. מה זה נדבר? אומייגאד. אחי, ענות על שתי גופות אחת על יד השנייה, בוא תוכל. אני אעשה פרק קטן, אני אעשה פרק קצת צבל. איזה מזל יש. אוי לא. מה? אני שומע הליכה פה. אוי לא. אדם אחי. נורת'יסט. ניסה להם תרפיות. וואה כמה פרוט אני. הם עשו פיס נראה לי. אני חושב שהם פה. עליי. כן, בנורת'יסט. לא, הם פה להתחק. רגע, בוא נחק, הכל טוב. אין לי כזה הרבה HP אחי. בסדר, אנחנו מחזיקים אותם. זה טוב לנו. יש להם סיפורטים שם. פשוט על... נתכנס יותר מדי, תנסה להביא סוונגים, אתה יודע, מכות. מה זה, נגמר אצלנו הזון, נכון? לפי הנקודה הלבנה? לא, אנחנו לא נמצא. בוא לנקודה לבנה הזאת, תגיד לי. אין, הם יישארו שם כנראה. נראה לי הם צריך לפרוץ אותה. לא, הם פשוט פה, בצד השני. טוב, בוא ניכנס. שם בזה זה זמן. לא יבוא לפה. אז היינו אחרונים, הם סיימו. וואי, יצא לי הכללות מהריד הזה. כן, עכשיו אני יכול לקנות נראה לי שיקויים. שיקויים! פיזיקל דמג' הזה, זה נראה לי טוב. אני אשמור, אני אמכור את זה מתישהו. ואת כל השאר אני יכול להעיף למרצ'נט. דניאל, שיקוי אחרי שיקוי, איך אומרים? לא יודע. פורשן אפטר פורשן בורדר. אה, אני אומר כאילו, הקצב קנייה שלנו. שיקוי אחרי שיקוי. כן, מה הבעיה? מה, אני אקנה איזה חרב יפה? איזה חרב. וואי וואי, אתה מתפנק? כן. תביא איזה חרב, לא? חרב, אחי. מושקע לי בחרב. מושקע. אחלה, וואי. אבל למה הסקיל הזה שיט? נולדג'? מה אני עושה עם נולדג'? ידע. אנחנו באמת קונים פורשנים? וואי, לארג'ים. פאבאם. אשכרה עשיתי כסף מהרן הזה. ללכת עם הגיר שאספנו הרגע או לא? מה אתם אומרים? אני אומר לא. כן. אני אומר אני אראה איזה גרזן אולי אפילו. קונה לי גם שריון אחי יותר חזק, עזוב אני מתפרע עכשיו. אנחנו הולכים פול גיר לרן הזה? פול גיר זה כל מה שיש לי עכשיו, יאללה. כן. כל מה שמצאתי. כל מה שמצאת עכשיו אתה מתכוון. יאללה נפנק אותי בינתיים בזה. יאללה אני על רדי. אני צריך לקרוא איזה כמה טראפים, למה אין לי? איזה נשק. תנו קמפייר. אין להם פה נשקים טובים. אוקיי, קמפייר, מה אני? זה השיר, אח שלי התרגע. אין, אין לי כסף. באמת לי יש, לי יש. מה עדיף מבחינת קוסט פר ואליו? שיקויים אדומים או בנדג'ז? זה לא אותו דבר, פשוט אחד זה אובר טיים והשני זה... אה, אדומים יותר טובים. אפשר לבדוק את זה, אחי, אתה יודע. זה ממלא 15 HP ב-20 שניות. כאילו... לקחתי את זה. מה, אני אביא רגע בטרייד איזה גרזן זולה. בוא ננסה רגע לראות אם יש. אוי. יש לי פה נקלס וחרב, אבל... אוי, אולי אני אשים אותה, אני אלך פולוט ככה באמת. יאללה. אני יכול להביא לך ראש גם פלוס 2 טרו דמג'. תביא, תביא. זה שתיכם יש לי, יש לי לברב ולפייטר. יש לי גם שיל לקלריק כחול להביא לך? יש לי גרזן לברביאן, אתה צריך נו? אייב, אתה מדריב חלוט, אביב. אני מחפש איזה... לא יודע, איזה... פולינג אקס, סבבה כזה. פולינג אקס? 250.
פלינגקס, יש לי פלינגקס, רגע רגע, לפני שאתה קונה. אני קונה ב-250, לא... אחי, לפני, יש לי משהו טוב, יש לי משהו טוב לפלינגקס. יש לי משהו טוב, אני אביא לך. כחול. באתי לקנות, אחי, היה לו סגול שם ב-250. איזה סקילים? אה, אז מה, שיט. אתה יודע, שלי יותר טוב. יאללה. אתה יודע, שלי יותר טוב. כן. אח שלי שלו יותר טוב. יותר טוב ממך. אני מוכן. שקניתי סט מהחנות, כולי מצויד. עד השיניים, מה שנקרא. תראה. יואו, איזה טוב אני נראה. התחילו. אני מדריק לכם... רגע, תביא לי שריון גילו, דניאל? יש לי, כן, רוצה? אה, לא יודע, לא, לא, תביא משהו. לא, לא, יש לי שריון, בגלל זה, קניתי שריון. אה, שריון סגול? כן, יאללה, אולי נוסעים, יאללה. יאללה, תביא גם בו, תביא גם בו אז. תביא כל מה שיש לך. תביא כל מה שיש לך. שיל כחול מארגן אותך. תארגן אותי. מוניקס טר ירוק, 39 דמג', אז אתה קלריק. יש לי, לא, יש לי חרב 39. ופלשים. פנדנט יש לך? כן, 2 סטרין. טוב, אני מוכן חבר'ה. יאללה. עשהו, אולי. איך הפסדנו את הזה עם הפול גירי מעלה? אתה עדיין נזכר בזה מה יש לך? אחי, אבי, ואין לי את הבור הכי חזקה במשחק נראה לי ולא ניצמתי אותה. זה לבכות. בור 63 דמג' אחי, זה וואן שוט לראש כאילו. רוג אוכל וואן שוט. לא, לא, רוג אוכל וואן שוט, אין שאוכל וואן שוט. היית מילה וואן שוט, האמת. כן, אשכרה, אחי. היית מילה וואן שוט והנופל. יריתי לו בגוף ולא פגעתי, כי זה... אוקיי, זאת פה לוט. אביב, זה לך. ברב, זה לך. ויש לי פה שילד. כך, זרקתי לך פה את הגרזן. זרקתי שילד, זרקתי שילד. דאגתי גם ש... דאגתי שיט כחול, אבי, אתה צריך איזה? נייס, סקוון טוב יצא לנו. זה אחד, זה אחד. כן, כן, קטע הכל. למה הכלי יוצא שיט מהטלף? אחד, פי, זה נכנסה. לא, איזה עייף, אני לא צריך לעשות את הלוקפיק, אני לא מאמין. יש בסאוף, יש בסאוף, שחקנים. מה, אנשים? כן, פה הם. אוקיי, הם פה. וואן, וואן, נט קלריק וואן פה אצלי. מה הוא הסתובב? מה הוא הסתובב ככה? וואי, איזה לוט יש לו. וואן שוט. כן, כן, אני מראה את הדברים הטובים. אחי, היה לו, איזה גזן היה לו אחי? היה לי שילד אחו שרמוטה, איך הוא ככה יורד לי כל כך הרבה? לקחת לו את הלב? לא. לא, לא, לא עשיתי לוט עליו בכלל. אביב, איפה אני עושה פה ספון? תבדוק לי מה פעם. יש פה, יש פה, איפה שישימו ספון. אה, נכון, נכון, הלכתי לעשות. בואו, בואו נחיה אותו זריז. אתה צריך לבוא איתי, אתה יודע. שיהיה צמוד עליך. שלא יפדיח אותך, אחי. פתאום יבוא חמצה, אחי, ואני... אחי, אני רוצה לדעת איזה גרזן היה לו שהוריד אותי ככה. תסתכל בתיק של... אני חייב לדעת איזה גרזן היה לו. לא,
לא יודע, אבל הגרזן שהבאת אני מפחיד, אחי, הרג אותם בוואן שוט. תראה, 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 זה לא גרוטה, זה פטיש. רגע, רגע, בואו נ... מה זה הרעש? זה פטיש. זה קיוורו. הגזורים. קיוורו, אתה פה? אני מסתכל. אתה תשתה פה בכתפה הגופה שלי. פה. אוי, הסטלן. איפה השילד שלי? הנה, הטמפלר, בוש. וואי, שעה. שם קאמפפייר, בואו. שים. לא, לא, לא. רגע, איפה הש... אה, פשוט פה. אני שם קאמפפייר, אבי. איפה אתה? למה שמה? פה. משוגע. למה אני צריך לבוא עד לפה? חיה, אבא, שאין מולה. יש לי עוד קאמפפייר. קודם עוד שתי חיים. די... כל הפול. HP שלך. רק עשר שנייה וקמפה רק בשביל ה... לא יודע אם זה מרפא עוד משהו. אוי, ולעשות לשרוף עוד קמפייר או לא? לא, לא, אני עושה חיים. יש לי איזה HP כך. לא רק. יכול להיות שיש פה אנשים? איפה? יכול להיות. כבר בן אדם יש את השם. לא רע, לא רע. ניקח אותם. מה? אז יגר... איפה הבן אדם שהרג אותי בכלל? עליך. אתה צריך פושן? אני אביא לך. אבל אין לו גרזן שם. יש לי גרזן של ה... של ה... זה. שהיה לו. אתה צריך פושן? זה לברבריאן, אתה רוצה את זה? לא, סתם לדעת איזה גרזן. תנסה את זה. טוב. הנה, זה פטיש היה. קופי, תורג אותי. יש פה אנשים נראה... אה, לא. תן לי לעבור. עצמא, אני הסתכלתי על זה, אתה נכנסת כמו שהיד, אחי, והוא יביא לך שני איתים. בוא נה, איזה גרזון היה לו, אחי. את אחד גרזן. פוג. גרזן אמור. התקרבת עליו עם הפטיש. אה, לקחת את הפטיש. כן, אתה רוצה אותה? איך? לא, אני לא צריך. תיקח, תמכור אותה. לא, אני שם אותה עליי. טוב, אנחנו הולכים פה למומיות או... אביב, קח את זה, עשית זה. בואו. יש פה אנש. לא, לא לפה, יש איזה מבוך, אחי, מה לטראפים, לא, לא. בסדר, אני רוצה... מה, זה לא מבוך, אחי, הגזור, בוא כבר. הנה, יש פה אנשים. יש פה אנשים? היי, נו, למה זה לא מותן? יו, מי פרנד, וואטסאפ. אני מכין טראפ. תסתכל עליי, קול. תסתכל עליי, סבבה. ברח, ברח. אני חושב שזה אחד. איפה הוא ברח? לפה, לפה. תסתכל שלא פה טראפ, אוקיי? לא נסגר, עזבו אותו, עזבו, עזבו. כולו של סטלנים עייפים. לא, הלך גם הספרייה, אחי. או, מה, ספרייה. אוי, זה באמת, זה באמת. בוא, בוא, עזב אותו. נתנו לו את המקום. יש איש בסאוף, סאוף. סאוף, סאוף. איפה? סאוף. כן, אני רואה, אבל איפה? הוא רדדת? לא יודע, שמעתי. יותר קרוב? כן, הוא רדדת. הלאה.
פה ימינה, ימינה, ימינה. אה, פה ימינה, כן, כן, שם. הנה הוא. יש פה אנשים באיסט, איסט, מעבר לחומה הזאת. הם צריכים לבוא אלינו, הלו, אנחנו צריכים להגיע. הוא ימינה פה. יש לי פה 90 FPS אחי, בתחילת משחק יש לי 3. הם פה, הם פה, הם פה. ואמרתי לך שזה הבעיה שיש לי גם. כן, כן, זה המשחק הזה בסטל באנד גיים אחי, זה באנד זון זה... תראו את השחקנים. זה מקום קטן. זה רוב או משהו? לא יודע מה. זה היה מזה. בוא ניכנס לרינג. אני רוצה לקרוא פה בחוץ. איפה אתה פס פה אין מצב? בוא נסתכל. מה סולה? תראו את זה. תראו איפה אני, יש פה אנשים? מה, אולי נברח? רגע, בוא לפה. בוא לפה. יש פה שתי פורטלים. אה, הנה, אז בגעתי לו בראש כבד. ברגל בן אדם? מי שאתם יורים עליו? כן הוא פותח פורטל הוא וואנה מבואן קיבל בראש אני מכין פורטלים, אני מכין פורטל אני יותר מכין את זה מה עם הזונה זה? הולכים לאדום? אדום? יאללה אני מלא בדברים, למה שאני אצא בעד? סתם אומי גאד אחי, למה אתה לא אומר לי? כן אתה חזיר אז שמע אחי, איזה לוט תגיד איפה פה אתה שינה, לא הבנתי נסגר הפורטל קולפה, אין שם כלום אחי. היה שם הכל ריינג'ר. לא, אתה פאק. זמן כבר, אתה יכול לעבור. לחץ איקס, תלחץ איקס. למה אתה לא לוחץ עלי? ראיתי מה קרסן. אצל הלובי. לקחתי את הנקלס שם אחי, מה? אה, לא לקחתי אותה? לא. היי, כאילו איזה כזה הייתה איתה. היה שתיים, היה שתיים שם. היה שתיים. הולד 3, אג'יליטי 3, ספל קפסיטי ואקשן ספיד בריסולס פורס. איזה פיס אוף שיט. למה זה טוב ממש? אקשן ספיד. אה. הבוס, אני אמכור אותו עם אקס אג' פי בונוס. טוב, אני צריך לרוקן את התיק קצת. אני אמכור את הבוס הזה של ה-33 דמג'. אימא, איזה נקלי. תשמע, היה לו כפפות נחמדות, כמה זה, וזה ש... אחד וופן דמג' רק להם שתי סטרנג, אה, אני אקליף את זה
יש לי פנדנט שתי סטרנגת פה, by the way. יש לי 5 טראפים עליי. נזרוק בכיס, בבנק. טוב, אני מוכן. יאללה. אימא, לאיזה גיר יש לי, וואי. אנד גיים, קובל. חצי דמג' חצי דמג' כמעט וואן שוט כאילו חלק עשיתי שם וואן שוט ראיתי אבי נרדם על המקלט נראה לי ראיתי סטרימר אני פה ראיתי סטרימר אתמול הם היו שלושה ויקינגים אחי עם ציוד מפחיד הם פשוט עשו בולי לאנשים אחי אשכרה נתנו להם לדקור, להרביץ להם וזה. מה זה פה בצד שמאלה? אוי, יש פה את הוויץ' אני עושה איזה קארג. מה יש לך מהוויץ' הזה? ירוק. למה תמיד אין לי כדורים? מה? למה הוא ככה הולך? כי... אותי זה לא, הוא הולך לדלת הדבר הזה הוא הולך למות תסתכל, אתה הולך למות מה, אתה פותח לו את הדלת? מה, אתה מסתלבט? אני... כן, אפשר לך אני רואה לך שאני פותח את הדלת, זה... אני רוצה למות אני רק ניפל שם אין, הבת זונה זה יאללה, אני צריך לך את הדלת טוב באמת עכשיו אני צריך במקום יותר טוב דיג'יטל פיזיקל דאמג' ופן דאמג' לא רע בכלל לפייטר מה גבוהה ביותר גבוהה לא זה סתם חלה מה? מה זה? מה זה? יש פה מישהו אה, חשבתי את זה אתה עשה עליהם זוז, זוז, זוז פגע קצת שאלה
אה, אי אפשר לדבר. אני מהיר רצח, תורי, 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 בואו, שבור את זה. זוז, זוז. זוז, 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 הוא שובר את הדלת, זה לא משנה. הוא בין ויז, הוא בין ויז. הוא בין ויז, הוא בין ויז. איפה הוא? תעבור את הכביש, תעבור את הכביש. הנה הוא פה, אוי. חטות. הנה הוא פה, מה זה? אה, זה לא זה, תעזרו לי. אין, אני... הנה, פה, מחפון, מחפון, מחפון. אני לא מאמין. טוב, ניסינו. אנחנו עוד ממחי רוג. ניסינו, ניסינו. כי יש לנו גם סקיילים אחי, להיות יותר... נראה לי זה שתי רוגים שונים, אתם יודעים? לא, עזוב, ברחתי, הוא אומר מדי. לא, גיל איתי, כאילו... בסדר, שברתי את הזה שלהם. לדעתי זה לא שונים, אחי. הם נראים כל דבר, אבל זה קטן. הסיבה, אנחנו נכנסים גם מהרינג, כאילו. אני חושב שפה רוב, באזור. כן. טיים אולי. אז לא ללכת לבד, במקומות מוזרים. בק, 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 הנה הרוג! הוא טרולר, הוא סתם טרולר. קיבל בתחת. מה זה יומן, ברו? מת. טוב, דניאל! אחי, מתי לו וואן, אנחנו שרמוט, אין לך מושג. אין לו כלום. ליטרלי כלום. באמת? מה פיזיקל פאוור? באמת. אה, עם שלוש אג'יליטי? ויש לו גם אחלה זה... דאגר. איזה וואן הוא אכל, אחי, אין לך מושג מקילומטרים. אתם רוצים את ה... יש לכם קסדה טובה לפייטר פה? מי הפייטר אצלנו? אביב. יש לי, סבבה. טוב. הולכים לרינג או מה? נמצא פה פורטל אחד. יאללה. בוא נלך לזון. מה? כן, אני קצת לא אצלכם, קצת פחדו. הנה, אנשים מתחילים פה. יש לך קמפפייר? קמפפייר יש לי. סיב, תלתן את האולד שלי. עד כנס, עד כנס אבל. עד כנס, עד כנס, עד כנס. חכה זה או לא? אני מוסף. בוא נצא מפה, זה מקום של...
בוא נהרוג אותם. יאללה, ונמשיך. איך פותחים את זה? שקט, אתה זה זה? לא יודע, לא יש פה שלוש בכלל? רואה שתיים. אוי, יש פה מישהו! בורח! מה, ברח? הייתי צריך ללכת להקיא את זה ברח. זרקתי עליו גרזנים. אז הנה אחד. נפתח לי פה טכנולוגיה של... עשו איפה? אוי, נפתח לי פה יאללה, אני יצאתי כן, אין כלום פה, נקיתי את ה... This is crazy, how we win like this. הייתי צריך ללכת להתקיף אותו, הוא לא היה יוצא ככה. יפה. עוד רד מוצלח, אחי. רמה גבוהה ביותר. הצעתי ברן הזה יותר קצת משהרווחת. כמה אתה? האמת אתה הרווחתי 50. הרווחתי כלום, אבל קניתי פורשנים. וואלה, כל היום אתה בתלונות, יש לך תלונות, תמיד משהו להגיד. יאללה, אני על רדי. שנייה, שנייה, בובי, לרגע. יואו, איזה נעל מצאתי, איזה מציאה, היא מעלה. מי מוכן? יאללה. Ready when you are, baby. כל היום הם בטריידר, כל היום. בוא נראה מה בטריידר באמת הולך. אנשים עדיין עושים טריילי. אומייגאד. יש פה פלצ'ון. לא משנה, זה טרו מג'יק דאמג'. מה, אנחנו רדי? לא עושים. שנייה. בסדר, רדי.
אביב, תעשה רדי, בוא. למרות הקנדי. עזוב את הקנדי שלך, בוא כבר. לא בדקתי דאב, רגע, לא בדקתי בש בגובליד, רגע. נו. לא גובליד, בוולנטיין. 70 דמג' 70 ארמור רייטינג. וואי, רמק וואי. לא, אתה רוצה את זה. יאללה, רדי, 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 אביב. נעשים רדי? כן. הולכתי להביא מים. אשר סיגריות, אחי, כמו איזה, איזה. למה אין לך שריון? מה זה? קיבלנו פה לובי סבבה. למה אין לך שריון? כי אני ברבריאן, יש לי טלנט שנותן 10 דמג'. תשמע, אני עושה 130 לראש, אחי. 131 לראש. קיבלנו איזה רוק פסיכי, זה רוק שיודע מה הוא עושה. לא כזה מהר. יש לי 38, שתהיה ממש שם. עוד רוג. רופת. הלובי פה זה אני, אתה ואנה. אחי, יש פה אנשים טובים, דניאל. יש, בוא בסטקל, בוא, יש לך שתי רוגים למעלה, אחי. מה איתם? יאנסו אותנו. רוגים, אחי. שני רוגים, אחי. שתי רוגים, אחי, יאנסו אותנו. אוקיי, אני לא נכנס לשום חדרים קשוחים. אחי, הם יאנסו לנו את התחת. עם איזה 40 אג'יליטי, אחי. מהירים כמו השד, אחי. איזה גרוע. נותן לו וואן שוט, אחי, עם הגרזן. בסקט, איך תתפוס אותו? או שהוא דוקר את אבא של... דניאל. דניאל. כרגיל. אני אעשה את המחשפה, אחי. זה נורמלי. תפך לי בצ'טרים. הייתי עם לך מזרור נורמלי, מקום נורמלי לקרוס, הייתי בא עם וויד אחי, אבל אתה אין לך איפה לקרוס. גם שש אחי בבוקר. אבל אתה צריך לבוא לראות את זה עם זה. אומייגד, אומייגד. אוכי, אוי, נשכה. נה, אז... יש פה זה... וזה הכביש. כן, אתה לא לא, ואני הולך לשבור את הקדים. יואו, זה הגנה! אוי! לא! הוא מסתובב אליה, בן זונה, אז אני פורד להפיק. תביא. איפה הלוקפיק הזה? מה זה הזבל? זה הכל לבן פה, what the fuck? כל השלוש אייטמים.
בזה, הוא נחליף. לא, לאן הוא בורח? עשיתי לו את הסקיל. תשמע, הסקיל זה שאתה עושה על הברבריאן שאין אותו קילומטרים, כן? מה לעשות? אל תשתמש בו על מובים. אבל זה למובים הסקיל הזה. הסקיל הזה לא מביא לך פשוט משהו כזה, תמיד נלחמים ומשתמשים בו. כן, כי הוא... ב-PVP הוא מוריד רזיסטנס. אז עושים אותו... לא נלף אתה. עושים לפני הקרב כדי להוריד לאויב את זה. הולכת לבד עם שתי רוגים, רוצחים. רוגים זה טרול קלאס, זה לאנשים שיודעים את המפה. ויש להם גיימס. אוי, שכחתי שיש פה מלכודת. תראה איזה מימי. פתח את זה. אין, ניסיתי לא להביא בטח. לא נורא, לא נורא. אני אתרפה. יש לי מדורה, אני אשים? אה, לא, אין. לא, לא. פה זה הוויץ' תולה כבר טריגר. יש אצלי כשף, הבאתי לו לראש. למה לשם? למה מחוץ לרינג? בוא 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 איתנו, בוא. בית הכשף, יש פה עוד... הוא לא ארצ'ר, ארצ'ר לא. לא ארצ'ר, לא ארצ'ר. אה, סבבה. תבדוק אם הם לוטד מהתח. הרגתם אותם? שיט, שיט, לוט. אה, יש לו את המקל הזה, תביא גם. TTV, סנגרים, טוב. איך את לזן? לא, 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 לא. למה אתה נכנס לי פה? הוא מאוד לשבור את הקדים, אחי. הכל טוב, בוא תשבור את הקד בגלל זה... היו פה... עושה את זה מלא. לא, לא, אל תלך, אל תלך שם, אל תלך שם. אין ביתים שם. אחי, שם זה בלאגן, לאן שאנחנו הולכים. בסדר, בוא נלך מפה אבל. יזיינו אותנו פה. מה איזה נו? רק נעבור פה. רק נעבור. אחרי שנייה, ארבעים. זה זימור, אחי. בוא, בוא, ימין, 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 דני, שלא תפסו אותך פה. מסכן ככה. פה איזה רוג בפינה, אני אומר, באחורה. תורא ללכת בלי נשק.
אימאלה, זוז מפה. אתה תן לעבור ראשון. פשוט לך בכל הפינות. קטע שמסיינים אותנו איזה ארבע רוגים וקשה. לא, אל תגיד. נה. קלאסי. מה אתה עושה? לא, די. תפסיק לעשות את זה. זה הסקיל, אחי. פיקינג עושה רעש. אני זורק משחקים. כל הסקילים שלי עושים את זה. שוב, תפסיק לעשות את זה. תסכיר לזה כבר, די. סעונה, איך אתה יודע? אחי, לא. אני לא נכנס לפומים. למה, בוא. איך בוגי שחד אותה? חיה, טוב כזה. איפה כל האנשים? עזוב את האנשים. יא, בית זונה, מה נזכר עם המימיקים האלה? הנה, אני לא עושה לך את הסביר, תסתדר עם פה. יש פורטלים מאחורים. אתם רוצים פורטל אדום? יש אדום, אני בעד היום. יאללה, בואו פורטל אדום. הנה שם חרשנים מפחידים אבל עכשיו. יאללה. אני לא רואה כלום, אומייגאד. מה אתם לא פותחים את הפורטל? הלכתי להביא אוכל שנייה. יא דפוקים, בגלל שנכנסתם זה לא פתח לי. אה, אם נעשה. הייתי צריך רק אותי, כל השלושה ייפתחו. טוב, יש לי בנדג'ים, יהיה בסדר. ויש לי מיליון כחולים כאלה. מה שיש לי עוד קצת. זה, למה זה לוקח שנה? לא הבנתי. אין תקציב, אל תשאל. אבל אנחנו לא... מה, אנחנו נהרוג את הליץ'קינג, אחי? לא בטח. בטח. אתה יודע כמה דלת שהוא לוקח, אחי? והוא מפרק. הוא... עוד באמת. הוא צריך בעלי דאבג', אחי. כמה היטים? ראיתי אתמול את מונמון אחי, היו שלושה ויקינגים עם ציוד מטורף, כולם פאף פאף נותנים בו נותנים בו והוא לא מת אחי. מה ככה שתי דקות רצוף? נתנו בו ובסוף הוא נתן להם וואן שוט, הרג את כולם, יש לו כזה מתקפה AOE כזאת. הם ניצחו רק שם, הם ניצחו שם באו שני ויקינגים ואחד דילר. וגם ניצחו פעם אחת, ופעם אחרי זה הפסידו. אבל יש שם חדר אחי עם הללות. שווה. ראיתי את מונמון. מה? יאללה, שאלה נדלק. ספון לא רע, האמת, האמת שזה ספון די טוב. למה לפה? אוקיי, צד שני אז. מה צד שני? וואי, זה ספון ממש טוב, אחי, הסנט
את הרחוב, אפשר לתפוס בו חצים, יאללה. זה משוגע. הנה, פה זה טוב, אחי, אין לך פה אנשים בכל מקרה. זה טוב גם. אתה פגע לי בך. מה קורה פה? קטיב. וואלה. צהל. אם אני יורד פה למטה, יורד לי HP או משהו כזה? תקראו לסנטר, תהרגו אותו דרך הקיר. אלי וסב. פה, פה. פה, בוא. אני פותח פה איזשהו לבר. תן לו טוב. יש פה שלוש צ'סט. בוא, תקרא לסנטר. מה זה? תקרא לסנטר. אז מרחוק אחי פשוט. הוא שובר את זה אבל, אחי. הוא לא שובר את זה. תרחק אבל, שלא יפגע בך עם הגרזן. יש פה... הוא יכול לפגוע בך דרך הסורגים. בגלל זה זה נחשב ספון טוב, כי אפשר להרוג פה את הסנטה. איך אתה צ'אס במרכז פה? מישהו יודע? לוקפיק, יש לי. אני הולך לקפוץ על זה? לקפוץ עליהם משהו חזרה או לא? אבל אם אני מזהה לך. אוי לא, אוי לא! אוו, תקעת. פאק. וואי, איזה מגן מפחיד. מקס הלת, פיזיקל דמג' 2%. מה? איך אני עושה עם זה? רק את הסנטר? כן, הלו כלום. מה? שיט. אתם רוצים? בוא בוא. בוא לפה. של קדימה. הוא נכון למסדרון בסאונד. הוא פשוט מתחבים שם עד הסוף של הזון ועושים לור על הבוס ופותחים לכם את כל הכבוד. אי, אין לו ספון כזה, לא? מה אתה פה? אני הרמתי לך את הפה? כן, מה אתה תפור? איך נתן לי את הפורט? אתה רוצה לעשות את הבוס? איך עושים אותו בכלל? הוא לא עושה רון של... חזק אחי, לא יכולים אותו, לא יכולים. לא יכולים אותו? להתקמפר ולחכות שיצא... רגע, אולי אפשר אפשר, אולי נעבור עכשיו במצאת השני. יש בה מפלצת, לא? איפה, זו אני מבין. לא, אתם צריכים לחכות את השם. הדלת שם. עשינו איזה קצת פעמים, אפשר. צריך לעשות מישהו אחד עושה לו לור. בורח, בורח. אבל איך עושים עלו? כי הוא פשוט דופק איורים באדמה, לא? בורחים, בורחים עם חץ וקשת ובורחים רחוק מהדלת השנייה, סוגרים בדלת השנייה. אבל הוא יורד, הוא עושה לך איורים מפחיד. לא, אתה צריך שיהיה לך מזל, כי לפעמים תלוי איזה בוס, אבל לפעמים הוא... אולי כדי שאני עכשיו כבר ילך לסוד השם. אתם בסדר, אתם בסדר, הוא לא נסגר על הבוס, לא לא, אתם בסדר. אתם רוצים לעשות את זה או לא? לא, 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 אנחנו נעמוד סתם. אתם צריכים לעבור ימינה, צריכים לעבור ימינה. דרך ה... בסדר גמור. אביב, תציק להרים את הדברים. בסדר, אנחנו בתוך הרינג.
יש פה מפלט. הכל פה שיט, באמא של... למה זה לא מרחיק? בוא, נעל... להרים יקור, תראה, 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 בעזרת השם, שלי. מה, יש פה אפשר לצאת פה? נא. קצת שם אבל. הייתם יכולים להשתמש בגולדן קי, אחי. אה, איפה גולדן קי? פה. אה, חייב לעבור את הבוס, זהו, אין לנו מה לעשות. אפשר לצאת שני, לא? מה זה ש... אי אפשר לצאת שני, אי אפשר. אתם ימינה ויהיה לכם בטח פורטל. ימינה, סתכל... יש פה פורטלים, לא יודע... איפה שני נמצא? איש, אחי, אין שם כלום, דניאל. אפשר ליפול פה, לא יודע אם זה נחשב. אתם יכולים לעבור דרך ה... אחי, אני לא כן, אני רץ פשוט לדעת. בהצלחה. מה, לא? כן, אחי, יש לנו לעשות, מה אנחנו עוד יכולים לעשות? אינביז פורשן עוזר פה? לא, נשים את הפורשן של המגן. איך? אתה תקנה לנו קצת זמן. אתה יכול לעשות אינביז, אתה מתחיל את הבוס. הולך לפורטל, שם אינביז, מה, פותח מהר? לא, אנחנו הולכים לדלת השנייה, תלכו ימין, תבדקו קודם, יש ימין. אני מנסה ראשון. אני לא רואה כלום. לא, אני במקום אחר. זו, זה לא פוסט. לא, תפתחו כבר פורטלים. אני אפתח? לא, רגע, יש פה פורטל אחד. אתה בסדר אביב, תפתח אותו. אני פותח עוד אחד. אתה בסדר אביב? כן, אני בסדר. פתחתי עוד אחד. נייס. תשמע, איזה לוט מסריח, מה זה המקום? כן, אחי, רן נפש. מה שאתה עמד פה. זה היה סתם, אחי. אחי, הוא עושה וואן היט. הוא לא עושה וואן היט. הוא הביא לי מכה. לפעמים כן, הוא עושה וואן היט, לפעמים הוא עושה וואן היט. עכשיו הוא הביא לי מכה. איזה שיט לוט. לא רע, 116. 66, וואו. סוחה בכסף. אני לא קיבלתי הרבה. יאללה, נרד. מה? המקל הזה. נרד. רגע. די, שאתה יודע, לנטרנים, מי מעלה? צריך להסתריף איזה. תתן, אני מחכה לכם. אני לא יודע אם לשים את הארמור הזה עליי או לא. נראה לי נשאר עם הארמור הזה. איך קוראים לבוס הזה? ליכס קינג? ארמור ריזיסטנס 50. לא יודע אם אני רואה. רדי. יאללה חברים. בסדר, יאללה. הרגע לא קליתי איזה... שנייה. הילים.
תראה איך הם כולם באים לעשות אינספקט אחד על השני, אה? למה אנחנו קרובים פה לספרייה? יש פה וויץ', יש פה וויץ' עליי. מה יש לך, נאחס? אבי, תפתר. לא, אני צריך להסכיל עליה. תסגור את הדלת. אני בואו... זוז, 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 זוז! נו... עוד אמה אתכם, אני טוב לי. למה עוד אבטח הרע? איי, אין לי בנדג'ים, אין לי הילים. אין לי שאתה משתבי כולה. קח אחד, זרקתי אחד פה. איפה זה? מה זה? תמו כאילו. אני אוהב את אה, בוא לפה, עבר פה. בוא. אה, סלם. יש עלי אנשים. רגע, זה אתה כאילו? אה, זה. מה, אתה סטלן? שם, שם, שם. אלי, כולם עייפים. גם השחקנים נגדנו. אתה רוצה הלבלייד את 49 דמג'? תראה לי. אלי, שמעתי מישהו בנות. לא, לא, לא רוצה לו, כך. אני בטוח אין לי מה לעשות איתה חוץ מהקורת. איפה כולם במשחק הזה, תגיד? לא יודע, לא ראינו את קבוצה אחת. נהוג אתה מחשף? הלאה.
זה העדכון אחוז שרמות על האפקס. אני עכשיו. עכשיו? אחי, אתה פסמיר אותי, לא, זה קינג. לא, זוז קצת. יושב עליו. כן, יש לי לא כזה. תביא, תביא, זרק אותו. אהו, אין, לא מורא, יצא לנו פה פורטלים. מה זה הזבל הזה, אחי? קח תבור, תביא תבור. אה, זרקתי. 60 דמג' אחי. מה, אתה מסתלבט עליי? אתה טוב המשת שיש לי. קרוסבו, תראי יש את הריידר. קרוסבו. אה, אוקיי, קרוסבו, אבל קרוסבו בזונה. אה, זאת הגדולה. כן, זה השיט. אפשר לדעת איפה כולם נמצאים, כאילו עושים... לא יודע מה נסגר פה, אחי. אני אמר המשחק, כאילו נסגר, זהו. אז בו 52. בוא נמשיך, אני יודע מה. תשמע אנשים. עליי, עליי. מה? יש עליו אור. קיבל בראש. קיבל מלא. הוא אינביז אולי? לא, לא, לא. הוא פה. יש לך... פה, מולי. עזוב, אי אפשר לתפוס אותו אביב. כן, זה רק שלא קטע, אני בואו מפה. מביא אותנו לחבר'ה שלו, אחי. אמא שלו זונה, הוא יצא מצד שני. בואו, זה מפה, מפה יבואו. הנה שנייה עבר שם. הוא פה! אין זונה. היה לו כלום. היה לו שיט. אדם היחיד שראינו. זוז! נתקע, אני... סוטלן מת, אחי. אני נוסע ארץ לזון, נו, לך כמו נגדי, אני לא יודע למה. טוב, אני הולכת להתקיף את זה.
אה, מישהו יוצא, מישהו יוצא בפורטל. ברח, אני לא מאמין. יש פה אנשים, יש פה אנשים. היה פה בן אדם, נו. כל המקום פה מלא בפורטלים. אם יש פה מישהו, יכול לצאת אלף פעם. בסור, הוא בסור. ראינו. נראה לי אם נפסיק לעלות כדי שתקבל ברגל, אנחנו נשמע איפה יש אנשים. אין פה, אין פה, אני אומר לך. טוב, אחי, בוא לעשות פורטל, אין לי הילים בכלל. כן. הנה, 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 יש פה, יש פה, יש פה. אני מבין. היי, מן, מוצא. רגע, רגע, אני חושב. אחד מימין, אחד מימין, זה הוא מימין. ראית את הזריקה הזאת? איפה העומד? אייב אתה לבד עליו שם. אה, שיזדיין, נו, נרדוף חרב. איזה לוט, אימא, זה. באמת? לא. יש פה אחלה אלברט, לא? אפה פיזיקל דמנט, לא רע. פאוור. זה פייטר. כן, זה שיט אבל של... חייבים לצאת. איפה הפורטלים? לא יודע מה, היה פה מדהים. אחד ימין. אני יכול לצאת? מה הדיבור? כן, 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 צאת. צאתה. אתה רשאי לצאת. אני מוסרד. אני מוחי עדיין, הוא. לא. לא, הנה, הוא מת. קול פיקינים, אחי, זרקתי עליו את הגרזן. זרקתי עליו גרזן וזה הרג אותו. מה? אתה פגעת את הגרזן הזה? כן, אחי, זה מה שהרג אותו. אתה פגעת את הגרזן הזה? מה? אני בשוק, אחי. לא רוצה שזה היה אחד, זרקתי פאף לבית. מה? זה שברח? זה שברח רחוק. לא נראה. פגעת בו. לא, זה שברח לא, הוא חי. לא, זה שברח רחוק, לא יודע מה קרה לו. הקרוסבו הזה שווה משהו? 52 דמג'? כן, תביא אותה. תביא, תביא אותה. אני אביא אותה איתי? ויש לי בו, בו 30, 20 דמג'. לא, אתה בטח 52. אני מוכר את הבו הזה, את זה אני אביא איתי. ואני מקור על פה דברים. אחרי יש לי אינוונטורי מלא באינוויז פורשן, אני פשוט מגיע מה שהולך פה. יאללה. תמכור את זה, זה שווה קצת כסף. באמת? כמה? לא יודע, זה שווה, זה... סבבה כאילו. יאללה חברים. רגע, רגע. קניתי פה פוש... פוטיונים. דקה קניתי פוטיונים, אני מוכן. שלוש שעות נגמר המשחק. שלוש שעות. כן. את הקמפפייר הזה אני לא מביא איתי, לא צריך אותו. את זה אני פה לביקור שני. טוב, תעדכנו בוואטסאפ מתי הולך. איזה, יש פה אנשים קוקסינלים אחי שאומרים המשחק הזה צריך לתמוך ב... במיס ג'נדר... בג'נדר פלואיד זה שהדמיות יהיו קוקסינליות. איפה אתה רואה את זה? אנשים פה מתווכחים בדיסקורד. עכשיו אני ראיתי, הנה עכשיו אני רואה. קוקסינלים אחי רוצים כל דבר מזיינים את המוח על זה. מה זה הדבר?
טוב, לא קרינג'. לא, זה לא קרינג', זה mental illness, to be honest. לא, זה קרינג', אחי. שהוא מנסה לכפות על אנשים כזה את הדעות שלו, זה דעה, אחי. זה דעה. טרנס-סקסואל זה דעה. זה לא... זה לא משהו מוכח. עד שלא יוכיחו את זה. נכון? אתה יודע מה? אתה יודע איזה עובדות הם משתמשים? מה יש להוכיחים? הם מנטליל, אחי. אין פה מה הם חושבים. כן, אבל יש כאלו שהם משחקים אותה כאילו זה... במועדה גם, כאילו ככה. כאילו בגלל שאומרים שאם אישה לוקחת הורמונים גבריים והפוך, אז לפי המדע זה הופך אותה לממש גבר. אחי, 2023, אחי, נותנים להשכרה לבנים שמתחפשים לאישה להילחם נגד בנות ב-MMA. אה, זה דברים דפוקים. ישברו להם את השיניים. עד שכל הספורט, כל התחומי ספורט, אנשים יהיו אשכרה קוקסינלים הכל, רק אז אולי הם יגידו, אולי אנחנו צריכים לעשות רק שזה נשים אולי. אוקיי, אבל למה אתה הולך לקראוץ'? כי אני מפחד שיתקוער אותי פה מהקודם. תדאג, אתה רע נזלוק פה. לא מכיר את המפה הזאת. תראו את החלק הזה. איך קפצת את זה, אחי? וואי, וואי. איפה האלה? איפה? אני כבר למדתי לזהות את הטראפים. את האווירת טראפים. יש כזה חדרים עם האווירה של טראפ. יש לו מלא לוט למטה, אני יכול לרדת? תשמע, תן לי, אני יכול לעשות את כל הרום הזה לבד באיזה 20 שניות. יש פה קינג כזה. ירדתי לך. לא, אל תרד אליו, לא! בוסי. תאכל אותה. טוב, אני עושה פה רן על כל התכשיטים, תהנה עם כל הסקלטונים. נחלת אותו לבד, שתי מוחות. טוב. וואי, איך הם הלגו לסקלטון שלי? תקשיב, קולפי, אתה לא שם לב, אתה הולך, יש לך? איזה זוויות, אתה לא יכול להיות כזה ליד מישהו שהוא מתקיף. זה כזה סוג של 180 כזה, אתה לא יכול להיות בו. קצת פחות, אבל יש את זה, זה כזה 180 בתכלס. מבין? חייב לתפוס זווית אחרת, לא משנה מה, ללכת כזה, להתקיף מהצד. אה, פשוט לא לבוא... אין מה לבוא כאילו, לא יודע. לא, הוא יכול להתקיף. לא, זה לא משנה, הוא יכול להתקיף. בסדר, פשוט כאילו. אני צריך את השריין הזה, אני או קולפי? מה, מי? קולפי? אני יש לי אילים אחי, אני בסדר, אני אסתדר. טוב, נקינו את האזור, יצאתי. יש פה וויץ' על הכפת. לא, לא, בוא נמשיך. בקור של מטולה, מה זה? מה זה? נו, מה הוא נותן אגרופים? וואי, מה זה הריט הזה? דעים לגמרי. ואתה, אתה בואו, קולפי? אני הולכת להרוג אותי. הוא צריך חזרה שם עם הרבים. וואי. מה זה, מה לא? תביא את הבור, תביא. צריך בור? כן, תביא, צריך בור. לא, אני מנהל. אני, מה? הגרוס בור זה שיט. כך, זרקתי. קולפי, לא הבאת את הבור? לא הבאתי. הוא מוכר אותה ל-weaponsmith. לא לקחתי אותה. זה אצל ה-weaponsmith, תשאל אותו. איך לא לקחתי את זה? אני הורג את העין. מה זה? בק קופי! בן של זונה אחי. איפה הוא נפל?
איזה דגירה הוא הביא לי אחי, חצי חיים. יקי, הוא נפל. איפה זה היה? הוא הביא לך דגירה ונפל, מה זה היה? עליי, עליי, עליי. אין לך תעזור לו, אין לך תעזור לו. זה. וואי. אני סומך עליכם, אני... איזי. האלפיון העליון. יש לו בינתיים שתי טרו פיזיקל דמג'. מה יש לו דברים שלו? תבדוק, אתה לא בדק את הציוד שלו, מה? לא, לא בדק. אני אבדוק, בוא נראה. נעלם, נעלם. וואלה, היה לו זבל. זבל בריבו. תהיה תוך כדי ש... תהיה תוך כדי ש... למה זה לא... הוא לא התכוון לספט, אני אגיד לך שם. חבר'ה, לא למות לזומבי, חברים. זה קיק מהשרת. נלחצתי, אחי. זה בא מהשרת למות לזומבי. על הטק? זה הטק. תעשו פה עליו. חכה לסמידות למות לזומבי. חמש FPS מתחיל. דרופ המסרן זה כל רינג שבא הספיר שקרב ב-50% משהו עזוי פה אנשים נראה לי, אתם? יש פה אנשים, יש פה אנשים לא כזה גרפק עשו תעשו פולי למה נתן לי יש פי פולי? אין לי יותר זעזקתי, חזקתי לך שפור את זה קול, בוח שלי, שפור את זה אומייגל אחי, קולפי איתי עם ה-X, חטפת את זה גם אני אכלתי את זה, נתקעתי בקיר לא חטפתי את זה אה, לא? לא בואו בואו לא, הוא למד בפעם שעברה אה, פה, קרובים ממש שהוא מת הנה, פה הוא מת ככה, הוא למד חושב שאחד מהם שם טראפ אחי, זה מקום סרח, אתה לא רוצה להגיד לך. אה, הוא זרק פרופורשן. לא, זה לא זרק פרופורשן. הנה, הוא פה, קצת שני. נתקעתי בטראפ? שתי טראפים, מה קרה? אל תעבור! אוי, יש פה עוד אחד, אני לא מאמין. אני מסתכל עליו, הכל טוב. זה ארור, זה ארור, יש פה... נו. אין לי כוח במקום הזה, זה צא החוצה. נו, אז בוא, צא. יש פה מקומות מעבור, איך אתה יכול להיות קומה שנייה? את כופף כבר, יאללה, גמרת אותי. כופף לי מול הפנים. אני לא יכול, אחי, אני מפחד מהמלכודות. איזה מלכודות? אתה אוכל אותם בכל מקרה, אתה יודע, אם אתה כופף או לא. הוא תוקע אותי בתחת שקט, שמעו, פה, רגע יש לי תחושה שהולך להיות משהו מסוכן, אחי אני שומע צעדים גם זרוק לפי, אני לא נכנס לחדר הזה, לא אכפת, לא, שאלה היא בריאה ויפלו, יש פה מלא רוגים, אבל לא יש פה מלא רוגים הלכתי מפה, לא רוגים שמע, דניאל, אתה קוקסין, אין אתה בוא נעזוב אותך, בוא לספרייה אני זה שאוכל, וואני, לא אתה אתה הולך עכשיו לנו זהר זה רעש הזה רופי, אתה לא איתנו טוב, אני בא רציתי להיכנס פה מה... הוא הולך שם בקראוץ' תוקע את המובים לא, אני איזו פיני פרופורשנים על המדפים אני צריך, אני אלך לסכום משקק אחד יש פה אחד בחוץ הוא עולה פה? אה, זה הבוס לא זה פרופורשנים, יש
אחי, הם זקרים עליהם, מגישים לי כמו PV עם אוקייז'נל בוטים שיוצאים נגדנו. מגנים לפייטר, 34-32. עדה? מגנים, אי, שם. מגנים, ראש. ראש, ראש. סורי, סורי. איזה מסטול. מגן לראש. תשמעו, בואו בוזר, יתרד מהצד לפני שאני אדפק פה בעזר. קבל, קבל, איפה אני? תקלו, תקלו. יאללה, אני יוצא. בואו לפה. מה יוצא? סתם, סתם, אני פותח שיהיה פה. עדיף, בואו לפה, בואו אליי. למה אתה יורה עליי, אחי? הנה, יש פה עוד פורטה, נעש. מי יראה פה משהו? אוי, לא, אוי, לא. יאללה, יאללה, אני אוהב אותו. יואו, אבל כלום. קולפי, הכל טוב? הוא יפיל משהו טוב לפחות? הוא יקופף שם בצד, לא. אוה, נייס. יש לכם פורטל? פה מישהו מת עם 6 קנדי, אח שלי. יש לכם פורטל אבל? כן, יש פה... בשתיים. מספיק. יש פה שתיים ויש... מה, אני אקח את האדום? אחד מקודם שמצא. טור פילי. בוא אני אקח את האדום. אין לי אילים לזה. גם לי אין כל כך. תודה לך, אתה תעשה פה מסדרון שמאלה שם. אני לוקח פורטל, לא? אה. אביב, יש לך? תכינו. All good, my friend. קופי, לא נלכת אח שלי, אני לוקח את הפורטל. אדום סולו. סיימנו אחי, סיימנו את הזה. קופי, לך לאדום סולו. הוא הולך לאדום. איפה מישהו הלך סולו? אני לא צריך את האדום. תראה את הגיר שלו, האמת שלו. קאקי. אני צריך ללכת לאדום. איזה לאדום? אין שם כלום, שם חי שקלים. שם הרנג'ר. אימא לרנג'ר, אבל אח שלי. שם רנג'ר, אם לא תחיל, לא סתם רנג'ר. למה אנחנו נצאת ללובי? אספתי פה מלא זבל שאני לא צריך. Magic Resistance, Magic Resistance. יש פה True Physical Damage רגליים לפייטר אביב. תביא, כמה קורות פה דמר? כמה ארמור ריטן כאילו? 25. תביא, אני צוחק. ופון דמג' על ארמור ריטן, איך אתה מתבלבל את זה? כי קראתי ארמור ריטן אצלי, אז אמרתי. היא קראה לי כאילו ופון דמג' אצלי. וואי, מכרתי בטורצ'ש קנדי לשופ, זה עלה לי 5 גולד. סתם אני אפשר, לא יודע לי שאפשר. הכי טוב. יאללה, שימו רדי, שימו. אחי, אני $500, let's go. שימו רדי, זה לא ששבע ברבע עכשיו, שימו. רגע, רגע, אני זורק הכל לכיס. יאללה, אחי, אני מת פה עם הלוט שלי, אני זהו, אני עושה. נכון, אין לי כוח לזה. לא נלחמים, אחי, אין מלחמות, אני חייב ריאקשן. זה המשחק הזה ילוב. אנשים קמים אחי, נכנסים לעשות PVE והולכים עליו. זהו, כאילו נגמר. סיבו רדי! לא, כאן תגיד לי מה לעשות. סיבו רדי. מחכה לכם. שרמוטות. קולפיסים רדי, יאללה. רגע, רגע, אני בוחר
מוכר דבר. שחרר את האינבנט, שחרר את המחירות, מה אתה מתלבט, סימרני, מה? מה שיש עד עכשיו? תביא את הקרוזו הבסורך הזאת. תביא את הבור, תביא את הבור, תביא, תביא את הבור, הנה, עזר בחנות, תביא את הבור, אחי. תביא. אל תשכח אותו בבנק. שכחתי בבנק, אני כן. הבן אדם אחי, המשחק נגמור 3 שעות, פתקסים עבור המשחק. שכח את זה אצל הוויפן סוויפ. סע, סע, הנה. אומי גאד, אחי. תתחיל לרד. שכחתי את הבור עלי, כן. שכחתי את הבור השכרה, כן. יו, גייז, אול פרנדלי, יס. יאס, פרנדלי. No, okay, I'm gonna pop on the shadows. אז מה שקורה, תחלו. שרחת את הבור שוב? לא, לא, הבאתי לך אותה. קח. אביב, קח רגליים. קשתה. ראיתי רגליים שם. עכשיו תגיד זכרה ותעיף את זה לפח. לאן אנחנו הולכים? לא, לא, לאן אתם הולכים? בואו לפה, בואו לפה, אה? זה גם מקום שיש. יש אנשים בסאוף פיסט נראה לי. כן? איך אני סתנא? שקט. לא, אני לא עבדתי עליך. אולי הוא משתבא בזה. תרוצו ל... תרוצו לפיצון שלכם, ויש שם אנשים. כן, אני לא יודע, בואו נחזור, בואו, זה לא מקום של אנשים. הולכים לי באנד זון. אה, אתה עושה סייף, אחי. מה סייף? טוב, נראה לך. צריך לרצוח. יש עליי 6 טראפים. הנה, הנה, פה, מה זה? מה זה האוויר הזה? מישהו ירה פה כדורש. להביאו. אוי מיי גאד. לא, טוב אף לך הרבה. הם בצד שמאל, אויבים. האויבים. הוא עושה אוו. זה עזר מי איזה, אוי. אתה חייב להשיג שתמש בסקיל הזה. איי, הוא פה! מטאפאקר. הוא עשה מה שהוא אמר, הוא פופ פופ דה שדו. קם קם יו, פיס אוף שיט, קם. חצי חיים אחי. זה רוג אחי, אתה לא תופס. הנה הנה הוא. מזל שהוא דקב אותי אחי ולא אתכם. חצי חיים הוא לקח לי באמת. הוא פה בפינה איפשהו, עזוב אותי אחי. הנה הוא פה בפינה. הוא הולך עוד פעם לעשות לי. אבי, עזוב אותי. אה, תחזור, תחזור. קבל, קבל. אבי, אתה תקוע פה. קולפי, זה הכל. לא, לא, הכל, אתה בדקתי עם הבום. איך זה היה קולפי. אתם חצים למוח, אח שלי היה כאן. לסבור את הדלת. וואי, בא לי לזיין אותו, אחי. חד בעין. בא לי לזיין אותו. חד בעין, חד בעין. לא הבנתי לאן הוא הלך. הוא משמאל שמעתי. עזוב, תדעו אותי ממך לבדל. תראות, אחי. פלק פלק איך הוא בא לי, פלק פלק פלק. תהיו קורא, תהיו, עוד פה דניאל. יש לו פאסיב שהוא הולך לזה, בלי סאונד הזין הזה. כן. יש ערוב צמודים, אי בסדר. אוי לא, מה זה המקום הזה? הנה, הוא פה וויץ' עליי.
איך אתה תהיה מביא את הוויץ' הזאת? זה עד האקד גם. יאללה, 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 יאללה. בק. יואו, אוקיי. הנה, בואו. פגעתי בו, פגעתי בו. לא יודע. חייב להתקיף מאחורה. חייב להתקיף מאחורה אגב, אז כאילו. יש לי פאוור, בוא נלך להזיין אותו. גם יש פאוור, נייס. אחלה פאוור, יש הכוח. הנה עוד פאוור, תן. אני חצי HP, אני טיפ לרגע הכל. תן לי בפאוורים. לא יודע איפה הבן אדם הזה יכול להיות. הנה עוד פרוטקשן, תביא. פרוטקשן. אני צריך את הפרוטקשן. תתרפו, שלא יהרוג אתכם. מה זה החדר הזה? אחי, אין לי לוט אחד, כן? אני היה על אפס. היינו כבר שירק. בואו לרינג מהר, בואו לרינג, עזבו אתכם. צריך לרינג, אחי. אני, היינו יותר שיותר... כמו שנכנסתי, וככה אני נשאר. מה אתה גומר את זה? יש פה מישהו? אה, זה... כן. יש פה, מה זה? איזה פליץ, אי מלא, נו. אוי, תחי, למה קראת? הרוג הזה הולך לזיין פה מישהו יורד. זהו, אני הולך לבוא. יש פה גרזן בשבילכם, אתה רוצה 51. כולכם אחד איץ' בבקשה. אני חיים. בוא נשים פה מדורה, בוא. שים פה מדורה, שים. איך? אה, שים מדורה. אין לי. מה אין לך? אין לי. אתה העד שתחר הזה. איך אין לכם HP? תגידו לי חברים. תגיד. יש פה איזה וויץ'. אני לא אעצור את האחי. אחי יש לי דוקטיק, בוא נעשה את זה, נו. קבל שתי לבנים ואחד ירוק. אחי, הרוג יבוא למחור, זה אין אותי אוהב. כן, תשימי לי, תשימי לי. אני שם, אני עובד על זה. מה תגיד ששרף את הקיוש שלך? אין, אחי, אין לי כלום. לא יודע אם יש לי מה לעשות בכלל. מלא לוט יש לך. מה זה? חמצוצים. לא, זה היה פתוח כאילו. ללכת לזון, בואו נלך לזון. יש לך ניסיון לשחק קדימה. אבי, בהצלחה שם. מה, לא עושים את הרייט? לא. אה, עושים את הרייט? פה בוא לפה. פה, נשתה, יש... פה, יש פה בן אדם. תראו לי את הדרך. הרוג. יש פה שתיים. דיין אותי. יש פה שלושה, יש פה שתי טימים. אני לא מאמין, כל הציוד שלי. אחי! הוא רודף אחרי! הם עליכם עליי! אני הייתי בטוח שזה אחד מכם, כל פעם זה... הוא רודף אחרי, הרוג בזונה הזה! Let me be! הגעתי לך הדלת.
זה עמוק ממקודם, אחי. די, רד מילני. פאק יו קל, יו קל. הוא אומר די, די, מוטטי למי. אחי, הרוג שישב עלינו בהתחלה עם סקוואד אחר. כן, הבנתי את זה. זה גם הרוג שעכשיו היה עלינו, גם היה מסקוואד אחר. אבל כשפשוט היה להוד או משהו, לא? היה אחד הרוג עם הוד ואחד בלי. והם שתי סקוואדים שונים. שלושה, היו שם שלושה סקוואדים שונים. הרוג היה שם סולו. זה היה אפילו. אחי, הוא צץ לי משום מקום מאחוריי והתחיל לתקור אותי. ופירק לי את החיים. יאללה חברים, היה כיף הנעים. כן, this game indeed. This game is shit. This game is shit. אוקיי, אני אלך, אני עכשיו נכנס למשחק, אני אחזוק את כל הפו שלי עם הכחולים שאספתי בלובי. מה? אז אני אצא. נזוק את כל האינבנטורי שלי שם. חבל על כל הכסף הזה באמת. הנה, שנייה, נכנס. לא הבנתי, משחקים עוד או מה דיבור? תעשה רדי, אני מחלק את כל האייטם שלי בלובי שם. למה? אחי, אני הולך לישון, זה שלוש בבור, עוד שלוש שעות נגמר הזה. אתה יודע שלא יאריכו בעוד איזה יומיים את המשחק. מי יאריך בעוד יומיים? שיזדיינו. לא יאריכו. טוב, אני עושה רדי, אני עושה לבד, אז צריך לעשות את זה. תעשה. אוקיי. בוא נראה. אוי, יש רק שש שחקנים פה. פאק. אני אחלק את זה להם. כל ה-897 הזה? Guys, I give you gift. תראו אותה. תראו אותה. מישהו ייכנס לסטרים שלי. אני בא, אני רואה. הם אוספים הכל. תראו. יאללה, לילת חברים. יאללה, טוב. היי פוחוי, you mother bitch. מה זה, מה הוא? בקלב. מה זה, מקשקש משהו באורסית. יאללה, שיהיה פרש, די. כאילו לדימה שלך כזה. זהו? יש עוד אחד, רגע. את הכסף הוא מביא להם גם. כל הזה. מפיא להם כסף גם. למה? זה של הרוג דווקא טוב. מה זה סגול, אחי? שם אחרי דברים. אז יעריכו את זה בעוד יומיים, ואז הוא יגיד איפה כל הלוט שלי. אחי, הלוט שלי היה שווה זין בכל מקרה. הכל היה שם מציאות. בשביל שיהיה לך ציוד פה כל הזמן צריך להיות האקר במשחק הזה. לא, איזה אחי, יש אנשים טובים במשחק הזה. ויש גם כאלה שעושים פארם, אחי, אני ראיתי מישהו. אחי, מה שהוא עושה, הוא קונה פיקקס, והוא הולך לגובלין והוא עושה שם פארם לרובי. ואז הוא מוכר. כן, עשיתי את זה לפני איזה יום, וזה היה מפחיד. כן? גיפט פור אול, גיפט. עשיתי איזה 800 גולד, ולא יודע מאיפה זה בא לי בכלל. מה, מהרוביז? כן, האדומים האלה. בחרת אותם ככה או רגילה. שעשית בהם כזה בלוק כזה? מה? עשית מהם בלוק כזה? כן, כן. ובכמה מוכרים בלוק כזה אחד? מכרתי ב-250 ליחידה. כן, הבנתי שזה בין 150 ל-400, זה משתנה כזה המחיר.
כן, לא יודע למה. מעניין, אחי. אחלה דרך לעשות כסף. אבל עכשיו אין להם מה לעשות את זה. כן, זה כבר dead, bro. כן. Brother. טוב, אולי בחר אני עוד אספיק לעשות איזה... כאילו, בצהריים. עוד איזה run עם הציוד, לקנות ציוד טוב כזה עם הכסף, וללכת לעשות run. Extend till Monday. נעשו פה hashtag extend till Monday. אני גם עושה. יאללה, בהצלחה, אחי. טוב, זהו, הלכתי למיטה. Good night, good day. לילה טוב. ביי. ביי, שון. ביי, לילה טוב. לילה טוב, אחי. כן, נסגור גם את הסטרים.